יש לי יום הולדת, חצות עכשיו בדלת, הגיעו כל הצוות לעשות אצלי שכונה, ווואלה איזה סרט, יש אווירה צמרת, כי יש לי יום הולדת, זה פעם בשנה. אוקיי, הגעתי, אז תוציאו את ההוגה, יש פה אחלה אווירה וכולם באותו הסרט, ואחרי שכבר קיביתי את הנרות ושחקו אותי למים לא סיימנו את הערב, אז החלפתי כבר את הבגדים. צהריים טובים חברים יקרים שלי, אהלן, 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 חודש טוב. אני עכשיו בדיוק מגיעה, תכף אני באה, ומחכה לי הפתעה, כי יש לי יום הולדת, ואני מקווה מאוד שיהיה לי כיף, אני מקווה. פה, הכל פה, בעגלה. אמא מנדנדת אותנו חזק, נכון? עושה לנו מהר, היא עושה לנו הכי חזק, הכי מהר. נד